מה שבסופו של דבר משנה, אתה רואה, אלוהים לא יודע לקבל החלטות. בסוף תחשו, אז ללמה אחד אתי עכשיו? ככה. זה הפרשנות שלך. לא משנה, כי עברה לי מחשבה בראש, שאמרה לי, אז מה קרה? שתף את הכלל. לא. כמה לא? נניח. אתה עודים בינינו, לא? נניח. טוב, לא משנה. מה התחלתי להגיד? אמרתי כזה דבר. בסופו של דבר, רע לבן אדם, רק בגלל סיבה אחת, כי הוא לא רוצה את הדבר. זה הסיבה. אתה סובל מכך שכואב לך הגב, לא בגלל שהגב כואב, אלא בגלל שאתה לא רוצה שהגב יכאב. למה נראה לי? בגלל שכרגע אני לא רוצה את הצורה הזאת. זה כל הסיפור. מישהו מביא לך מתנה, זה עושה לך טוב. למה טוב לי? כי אני רוצה את הדבר הזה. בסוף זה מתנקז לי, אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. למה? זה כבר לא משנה למה. כי אם אני אלך איתך למה, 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 בסוף נגיד ככה אני רוצה, בלי למה. אוקיי? להקראי. אם בסוף נגיד טוב, ולמה אתה לא רוצה, ולמה זה לא יודע, ככה אני רוצה. ואם ככה אני רוצה, וזה לא קורה, אז רע לי. או אם אני לא רוצה את זה וזה קורה, אז רע לי. עכשיו, מה שאני בעצם אומר, שמי שרוצה ליהנות מהסבל, יש דבר אחד שהוא צריך למצוא לו היפוך. מה טוב בזה שהמציאות היא נגד רצוני? מה טוב בזה? רבי נחמן אמר מה שקראנו קודם, בן אדם צריך להמעיט בכבוד עצמו ולהגדיל את כבוד המקום. רבי נחמן אומר שאיך זה מתבטא, שאם מבזים אותך, אתה צריך לדעת לקבל את זה באהבה. יש פה משהו באסטרטגית, בן אדם צריך לנסות להבין מה טוב בזה שדורכים אותי, עליי. מה טוב בזה שרומסים אותי? מה טוב בזה שפוגעים לי באגו? אם הוא תופס את הפרינציפ, מה טוב בזה שקורים דברים נגד מה שאני רוצה? עכשיו, לא משנה מה יקרה, הוא כבר יכול ליהנות מזה. חזק. מה אתה אומר? מה הבנת? כאילו, אני אלך לשורש, אם אתה פעם אחת תראה, כמו אתה רואה קיר, אתה רואה, אם עושים נגד רצוני, זה טוב. באופן כללי, לא מה טוב בזה שפרצו לי, זה שאלה... זה שאלה למתחילים. בן אדם צריך להגיע למצב לא מה טוב בזה שפרצו לי, מה טוב בזה שהמציאות היא נגד רצוני באופן כללי, מה טוב בזה שדופקים אותי. עכשיו, מה טוב בזה שדופקים אותך? שזה אז אני, מה טוב בזה שהמציאות היא נגד רצונך? שזה המציאות. זה המציאות. לא, אבל מה טוב בזה? אבל מה טוב בזה? זה אפשר הפוך, זה מה שככה אני מגלה את זה. נכון, מה רע בזה? לא, זה כבר השיטה. מה היה קורה אם זה לא היה ככה? זה לא היה ככה באופן מוכלל. אם כל דבר היה כרצוני, בוא נגיד ככה. ככה אני מבדל את זה. לא, אבל אז אתה כבר אומר איזה תועלת. אוקיי, נניח. זה כל דבר. אוקיי. אז כשאני מבדל את זה, אני אומר, אוקיי, מה היה במידה וכל דבר היה כרצוני, אז הייתי פשוט נעלם. לא היה אני. הרצון שלי והרצון של המציאות זה אותו רצון. אם זה אותו רצון, אז זה אותו אחד. ואין שום דבר. מה אתה אומר? אתה אמרת, מה טוב בזה שלפעמים זה כרצונך ולפעמים זה לא כרצונך. אתה לא אמרת מה טוב בזה שזה לא כרצונך. לא. מה שאמרתי קודם כל, אני מבין את האינטרס שלי. אתה אמרת ואמרת שם. אתה הסברת, אתה היית נעלם לא אם הכל היה כרצונך, גם אם הכל היה לא כרצונך היית נעלם. נכון. אתה אמרת מה טוב בזה שלפעמים זה ככה ולפעמים זה ככה. אתה לא אמרת מה טוב בזה שזה נגד רצוני. טוב, אני אומר שהרצון שלו מתחבר במציאות הזה. אמרתי ברגע, זה הסיבה, אין את איך הדוגמה. הסיבה זה שהדברים, מה טוב בדברים שהם כנגד רצוני, זה שאני חווה את הקיום שלי. עכשיו תשאל אותי מה טוב בזה שאני חווה את הקיום שלי. זו שאלה אחרת. לא, הפוך. שזה נגד רצונך, אתה פחות חווה את הקיום שלך. בדיוק הפוך, יש לי מלאכה שכל הפוך. זה נכון, אבל גם נכון. זה גם נכון. בוא ניתן דוגמה, מה טוב בבעיות שהיו פה קודם? מה טוב בזה? איך אני יכול ליהנות מהבעיות שהיו פה קודם? איך אני יכול ליהנות מזה? הוא מזמן ללכת לאכול פלאפל. לא, אבל מה טוב בעצם זה שזה היה רע? כאילו, מה טוב מהבעיה עצמה? ידענו לקבל את הבעיה ולפרוט אותה. אז קודם כל באופן יחסי אפשר למצוא דברים טובים, כי בזכות זה למדנו, כי בזכות זה... קרב מאוד תלמיד בעזרת השקיעות. נכון. פוטנציאלים יפתחו. נכון. כן, לא, אבל יש משהו אחר. מה טוב באופן כללי,
אוקיי, כל זה נכון, אפשר לתת מלא פירושים, מה טוב בזה שרע. כן, אפילו נפתחה קבוצה בין יכולתי שזה. המנהל הבריז. לא, אבל יש, אבל יש מה לעשות כשאתה לא מצליח למצוא פירוש טוב. מה לעשות שאתה לא אומר, אבל לא רוצה בזה שום דבר טוב, אני לא רוצה את זה, לא רוצה שום, אין בזה שום דבר טוב. עכשיו אתה צריך למצוא מה טוב בזה שאין בזה שום דבר טוב. מה טוב בזה שיש מציאות שאני לא מצליח למצוא מה טוב בה. זה מה שאני בגלל, היה לי אתמול. אני יושב בצליל, שואל, אני לא מבין למה צריך את כל העסק הזה. לא מבין. לא מבין למה צריך את כל העסק הזה. מה טוב בזה שאני רואה רק רע? תשובה. אז אני אסביר לכם את התשובה שאני גיליתי. גם אני לא ידעתי מה טוב, ובסוף גיליתי שאני אלוהים. וזה מה שטוב. זאת אומרת, הרע דוחף אותך לאלוהים. הרע משמיד אותך, הוא כאילו, הוא משמיד אותך עד שאתה מאבד את ההכרה, עד שאתה מפסיק לאחז ברצון של עצמך, עד שאתה אומר, חלס, לא רוצה כלום, אז הפכת להיות אלוהים. תבין מה אני אומר? עוד הפעם, עוד הפעם. מה שטוב בזה שכל כך רע, תראה, יש כשרע, איך הופכים את הרע לטוב? על ידי שמוצאים, בוא ננסה במוח למצוא מה טוב בזה שפרצו לי, מה טוב בזה שחוטפים אותי, מה טוב בזה. עכשיו, נניח שאתה לא מוצא, אז איך תהנה מזה? איך תהנה מזה? על ידי שאתה אומר, מה טוב בזה שקורים דברים מזה רצוני. מה שטוב בזה שקורים דברים נגד רצוני, חברים ניקוד, מה שטוב בזה שקורים דברים נגד רצוני, זה בכך שזה פוגע לי באגו, וזה גורם לי, זה כאילו גוזר את התלות הרגשית שיש ביני לבין הדבר. לדוגמה, נגיד שאני הפקתי הנאה ממה שקורה פה, אוקיי? ואז בעצם זה גם טוב שנהניתי מזה, אבל זה גם רע. שאני בעצם הפכתי להיות אומלל, שאני נהנה במפגשים האלה. כן, קפצנו. ולכן הדבר הזה, מה שהיה קודם מהיבט מסוים, גרם לי, לא, כן, כי אני תלוי רגשית במשהו. עכשיו, כשרע לך מהכל, אתה בעצם משחרר, ואז תמיד טוב לך. זה הרעיון. כשרע לך מהכל, אז אתה משחרר לגמרי, ואז תמיד טוב לך.